לא יאמן, פשוט לא יאמן. מה, באמת לא נותנים לו להיכנס? לא נותנים לו להיכנס. למה? כי הוא בא לדבר, הוא יגיד כמה דברים, אז שלא נעימים לרמי. לא נותנים לו לדבר. ירון קדושים בחוץ, לא נותנים לו להיכנס. למה שלא ייתנו לו להיכנס לדבר? שנייה, אפשר לתת לבן אדם להיכנס? עומד מישהו בחוץ. למה שאני אצא בחוץ? סליחה. סליחה? אני גרה פה. אני גרה פה. אני גרה פה וחשוב לי. בוא, רמי, חשוב לי יותר ממך. מה הבעיה? טוב, אפשר לצאת? מה, אפשר לצאת? אפשר לצאת? אני רוצה לשבת, אני רוצה להכניס בן אדם. רמי, מה הבעיה להכניס בן אדם שבא ומייצג? לא משנה, תן לו להיכנס. תן לו להיכנס, הנה אתה זוכר היטב. מה הבעיה? באנו לשמוע ולהשמיע, גם להשמיע. מה הבעיה לפתוח? סליחה, מי אתה? מי אתה? חברים, תקשיבו רגע. איפה? אתה ענף? תשבי בבקשה, תשבי בבקשה. כן, כי מה? תשבי, או שתצאי, אחד מהשתיים. למה אי אפשר לפתוח את הדלת? אני אגיד למה, אותה לא מעניין שתדבר. בטח שמעניין, הוא מייצג אותנו גם. הוא כן? הוא לא מייצג אותנו. יש כמה דברים שהוא מייצג פעילות. שנייה רגע, לא מפחדים. ראש העיר לא מאפשר לתושבים להיכנס. בוא נעשה את זה קצר במשהו. אתם ביקשתם, אנחנו לא בפגישה, להשמיע לכם את התושבים. אתם לא רוצים לשמוע אותם, רוצים לשמוע אותו. בבקשה, אין בעיה, נלך. פשוט מחוץ למצב, פשוט מהבקשה. לא, אנחנו רוצים לדבר, ויש לו מה לומר. טלי, תקשיבי, אם את רוצה להפריע, אני לא רוצה להפריע. מי שמפריע, אתה מפריע לכניסה של אנשים. בוודאי שכן, אני גרה פה. אני גרה פה, רמי, לא אתה. מודה, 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 וזה מפריע לך. חברים, אתם רוצים לשמוע לא? שנייה, שנייה, טוב.